שלום. קטע מן התאריך וב חשבן מתוך ספר היומיום, אשר נערך ולוקט על ידי הוד כבוד קדושת אדמור שליטה מלובביץ', מלך המשיח. וב חשבן. כשרצה רבינו הזקן לברך את רב יקותיאל ליפלר בעשירות, אמר שאינו חפץ בזה, שלא תטרידו העשירות מלימוד החסידות והתעסקות בעבודה אבוידה. וכשרצה לברכו באריכות ימים, אמר אך לא בחיי עיקרים שעיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, לא רואים אלוקות ולא שומעים אלוקות. יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לעולם ועד.